מעיין שפרלינג, 45 פלוס, 26.2. שרון, 26.2. מה יש לנו? 6 קילו, שמותר. אוקיי, שעולה לה. יש לנו פה... שאלנו. כן, שאלנו, אמרו שמותר. לא רואים אותו. 275 על הפס עד תשאיר את זה רגע. אוקיי. עשו את זה שלא רואים ממנו, אני לא רואה. מפה יופי, 275. המכונה כבר מחוברת, רחוקה מספיק. בסדר? זהו, תביא את זה. לא, זהו, רק תשארי בפריים. מתחילה עם הגב לכדור, מה, אה? וואו, נראה טוב. נתחיל לך גם את זה? בסדר? מוכנה? אני אקריא לך. אני אצעק לך מפה. מוכנה? 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו!
קדימה, להתחיל, הלאה, מעיין, להתחיל, ולמשוך חזק, יופי. יש צג, יש קלוריות, יש הכל. יאללה, קלוריות, לעלות. עשיתי, כן. וואלה, אם הייתי לפי הסטנדרט, הייתי לפי הסטנדרט. זה לא חפצה. אני חייב. הלאה מעיין. יופי, זמן טוב. חזק. עוד 6. הלאה מעיין, חזק. 4 קלוריות. תני, חזק, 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 חזק. בום. עוד 2. בום. בום. יפה מאוד. מחוברים. תקשיב, הייטק פה. טכנולוגיה. יפה. בוא'נה, מה, יש לזה, מה, וי-פיי? איך זה מחבר? בלוטוס. בלוטוס? חמוד, רגיל. טכנולוגיה. שי, שודן לב. יהיה לה סאונדים מצחיקים.
יכול לבוא. כן. I shouldn't have technology. טוב, מה אני? עשינו 9 דקות. זה 60? לא, 57 וחצי. יס. עד בזמן. כן. טוב. ראשונה, קדימה. תזכרי להתיישר בסוף של השני, להתיישר, לעצור. לפני שאת זורקת. חכה. חכו. לא מרגיש, עצור. כבר חייב להיכנס? כן. בום. 2 פרונט סקוט. 2 סקוטים. אחד. גבין, עושה יפה. ולסיים. קל. זה היה אחת. אפשר לשים לך משפט. מותר לעזור לה או אסור? זה יותר לחץ נראה לי מלהתחרות. להרוס למישהו? הלאה וואי. בום! נייס. 2 סקוטים ו... בום! אחד, קליל. אוויר. קל. מעיין, את לא יכולה ליפול לסקוט קלין? את לא מעדיפה? יש לך עוד זמן. את עוד עולה הרבה? אז יש לך זמן לנוע. כן. זה 67? אז גם 70 את עושה או לא? טוב. אם תיכנסי עכשיו, יהיה לך יותר זמן לנוע. עדיף. יאללה. חזק מאוד. קוצץ. בום. יופי. נשום. ו... בום. ועוד אחד. בום. יופי. יש לך 2 דקות 45. חכי אפילו, כאילו, תחזרי להעביר לפחות עוד 40 שניות.
יאללה, מים. יאללה, מה? שלך. בום, שוח גבוה, כנס נמוך, מהר, קדימה. תפלי כמה שיותר מתחתנות עכשיו. בום! ושתיים, קדימה. בשליטה. בום, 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 בום! לנשום, לנשום, זה שלך, זה שלך. שלך. הופה! יפה. זהו, עכשיו חכו שיגמר הזמן. 80? כל הכבוד. רגע, 20 שניות. נגמר. יופי, כל הכבוד. סופרים? כן. מה, את צריכה לפרק? כן, יש לנו פה 15. תפרק, להראות להם שזה פרקת. 1:15. רואים את זה? רגע. אני חטאתי בזה כבר. 1:15. 2:30. 5. 10. ועוד 10. בסך הכל 20, 25, 22.5, 27.5, 28, 75, ועוד 15. צריך להרוג גם את השני. 72. 27.5, ועוד 15. 15, 71:15. אני לא מבין למה צריך להרוג את שני הצדדים. 7.5. כאילו מי ירים בצד אחד יותר? 5. אולי יש אנשים. 10, ואחרון. יש, נגמר.